היי, שלום לכולם, אני תומר פאפה, והיום אני רוצה לדבר איתכם על המשמעות האמיתית של בדיקת הדם TSH. לכל אלו שעוקבים אחריי, ברוכים השבים, ולמי שחדש פה אז נעים להכיר. אני תומר פאפה והזנתי ופתרתי מצבים רפואיים שליוו אותי שנים, סוכרת סוג 1 ובעיות הורמונליות. הצלחתי לעשות זאת בעזרת שינוי התזונה שלי ואורח החיים שלי. כיום, בתוכניות הליווי שלי ובסדנאות שאני מעביר, אני עוזר לרבים אחרים לעבור את אותה הדרך שאני עברתי. באתר שלי, בלינק בתיאור הסרטון ביוטיוב, או אם אתם כבר באתר, אתם יכולים להתרשם מתוכניות הליווי שלי ומעדויות מלקוחות אחרים, שגם יזנו את עצמם, ולקחו שליטה על החיים ועל המחלה, במקום שהמחלה תנהל אותם. חלק מהלקוחות הם גם אנשים שרצו רק לרדת במשקל, ועל הדרך, בתהליך הירידה במשקל, הבנו איך לאזן את הגוף לעומק. אז תקראו על תוכניות הליווי שלי, ובטופס יצירת קשר אתם יכולים להשאיר פרטים ואחזור אליכם בהקדם, לתיאום שיחה. לאחר שנשלחתי לבדיקת הדם TSH עשרות פעמים לאורך חיי, החלטתי לשים לעצמי למטרה ולהבין מה באמת עומד מאחורי הערך הזה. בדיקת TSH. בהמשך גיליתי למה הוא פחות מתאים לאבחון של תפקוד בלוטת התריס, באילו מקרים הוא כן מעיד על תפקוד מסוים של הורמונים מסוימים, ומה בכל זאת אפשר לעשות עם אותו ערך. אז מה זה TSH בכלל? TSH הוא הורמון גירוי שאמור לגרות את בלוטת התריס לייצור הורמונים, והוא בכלל מיוצר בבלוטת יותרת המוח. מדובר בערך שנבדק בבדיקות הדם באופן שגרתי בקופות החולים. לאורך השנים הבנתי שכאשר הרופא שלי אמר לי שהוא שלח אותי לבדיקות לאבחון בלוטת התריס ולאבחון תפקוד בלוטת התריס שלי, הוא בעצם שלח אותי רק לבדיקת TSH. זהו ערך מעט בעייתי, ועד היום יש ויכוחים בקרב הרופאים והמדענים על מה בדיוק צריך להיות הערך העליון או הערך האופטימלי של TSH בבדיקות הדם. המחמירים יגידו לא לעבור את האחד, ורוב קופות החולים כיום אומרות ש4 או 4 וקצת זה הערך העליון. כאשר נשלחתי לבדיקת הדם TSH לאורך השנים, לא ידעתי שההורמונים שבלוטת התריס מייצרת באמת, הפעילים בגוף הם T1, T2, T3, T4, ואלו שבודקים בבדיקות הדם הם T3 ו-T4, טריודותיירונין ו-T4 טטרה-איודותיירונין. אז אם לא TSH, מה הם הבדיקות שבעזרתן כן ניתן להעריך את תפקוד בלוטת התריס? כדי לבדוק את יכולת ייצור ההורמונים הנוכחית של בלוטת התריס ואת כמות ההורמונים בדם, עלינו לבדוק את הערכים FreeT3, FreeT4, FreeT3, FreeT4. TSH, כמו שהשם שלו מרמז, Thyroid Stimulating Hormone, הוא הורמון מגרה בלוטת התריס, והתפקיד שלו הוא לאותת לבלוטת התריס כמה הורמונים עליה לייצר או לא לייצר. והוא בעצם מייצג את האותות מהמוח הנשלחים לבלוטת התריס, ואומרים לה, אוקיי, חסרים לנו כרגע הורמונים בדם, אנחנו צריכים עוד הורמונים, או מנגד כשה-TSH יורד, הוא אומר לבלוטת התריס, יש לנו מספיק הורמונים בדם, אפשר להוריד את קצב הייצור וההפרשה. להשלמת פאנל מלא לגמרי של הורמוני בלוטת התריס ותפקוד בלוטת התריס, אפשר להוסיף גם נוגדנים לאבחון בעיה אוטואימיונית בבלוטת התריס. נוגדנים כגון TPO ו-TGAB. יש להתייעץ עם הרופא המטפל. מתי בדיקת TSH יכולה להיות שימושית בכל זאת? בשני מצבים. האחד, כאשר מטופל בתת פעילות בלוטת התריס, מתאסף הורמונים חיצונית. TSH נמוך מאוד יכול להצביע בחלק מהמקרים על כך שבלוטת התריס עדיין מסוגלת לייצר מעט הורמונים. אך חשוב מאוד לציין, TSH לבד לא מספיק לאבחון מצב שכזה. כדי להבחן באמת מה קורה מאחורי הקלעים, אנחנו צריכים ללכת לרופא טוב שישאל את השאלה הכי חשובה. מה גרם לבלוטת התריס לצאת מתפקוד מלכתחילה? כמה זמן אנחנו סוחבים את החוסר האיזון הזה איתנו, והאם נגרם לבלוטה נזק בלתי הפיך שהיא לא מסוגלת לייצר יותר הורמונים בכלל? או שכן ה-TSH הנמוך מעיד על דיכוי של ייצור ההורמונים ובלוטת התריס עוד מסוגלת לתפקד. דיברתי על כך בסרטונים נוספים, אך בלוטת התריס לאורך החיים יכולה לשנות את רמות התפקוד שלה, ואנחנו נרגיש את זה בירידה באנרגיה הזמינה ובעייפות מוגברת וסימפטומים רבים נוספים. רופא או מטפל טוב יצטרך להבין בדיוק באיזה מצב אתם נמצאים כרגע. האם בלוטת התריס ביצעה שינוי מסוים לאור שינויים בחיים שלכם וכרגע היא עובדת בחסר זמני, או שנגרם לה נזק בלתי הפיך מתקיפה אוטואימיונית כמו מחלת השימוטו, שפגעה ביכולת הייצור שלה באופן כרוני. במצב זה דומה לסוכרת סוג 1, והדרך היחידה להחזיר לגוף את האינסולין או את הורמוני בלוטת התריס במקרה שלנו, היא לתאסף אותם בצורה חיצונית, בזריקות או בצורת כדורים. יש להבין את סיבת המקור. המצב השני בו בדיקת TSH בדם יכולה להיות שימושית היא כאשר הרופא מעוניין להבחן מצב שנקרא היפופיטואיטריזם, שזה במילים אחרות מצב בו בלוטת יותרת המוח עובדת בחסר, כלומר בתת פעילות של בלוטת יותרת המוח. בלוטת יותרת המוח מבסטת את הפעילות של בלוטת התריס, בלוטת יותרת הכליה, והיא מבסטת את הורמוני המין בגוף. היא בין היתר גם אחראית על ייצור הורמון הגדילה והורמונים נוספים, ומבסטת אותם. כאשר בלוטת התריס לא מפרישה מספיק TSH, כפי שאמרנו בהתחלה, הורמוני בלוטת התריס יפחתו בדם ובלוטת התריס תרד בתפקוד שלה.
כשבלוטת יותרת המוח עובדת בתת פעילות, גם ההורמון ACTH וגם קורטיזול ירדו, והורמוני המין הנשיים. מומלץ מאוד לעבוד עם רופא שבודק את כל ההורמונים האלה לעומק, ומוכן ללכת איתכם במסע הזה. לסיכום, ובנושא של בדיקת TSH, אני ממליץ בחום לכל אחד מכם ללכת לרופא שבאמת מטפל בגוף בצורה הוליסטית, ומגיע לשורש הבעיה, ולא מחליט בטיפול רק על סמך בדיקת TSH אחת. חשוב לבצע פאנל מלא של בלוטת התריס, כולל נוגדנים, ויותר חשוב מכך יהיה להתייחס לסימפטומים שאתם מרגישים. סימפטומים של תת פעילות בלוטת התריס כוללים חולשה, עייפות, עצירות, אובדן החשק המיני, כולסטרול גבוה מהרגיל, שיבוש המחזור החודשי, עלייה במשקל ללא סיבה, אי סבילות לקור, שינויים בשיער ונשירת שיער, דיכאון וירידה בתפקוד הקוגניטיבי, מה שנקרא גם ערפל מחשבתי, ויכול להופיע גם רק סימפטום אחד או שתיים. פרט נוסף חשוב, וזה גם דבר שאני עשיתי בבדיקות הורמונליות, חזרתי עליהן לאורך זמן מסוים, לאורך כמה חודשים, בגלל התזזיתיות שבהן, והעובדה שהערכים האלה נתונים לשינויים רבים. הורמונים הם ערכים דינמיים שיכולים לעלות ולרדת בהתאם רמת העייפות, עונות בשנה, טמפרטורה, לחץ, סטרס, שינויים במשקל, שינויים בתזונה, ולכן חשוב לחזור על הבדיקות ההורמונליות במשך תקופה מסוימת. מעבר לכך, הבדיקה FRET3, FRET3 היא בדיקה רגישה שמשתנה ממעבדה למעבדה. חשוב לשים לב לפרטים הקטנים האלה, וכדאי מאוד למצוא רופא שמוכן ללכת איתכם את הדרך הזאת. כך או כך לא מסתמכים על בדיקת דם אחת. אם אתם מזדהים עם הסימפטומים שהזכרתי בסרטון הזה, אני ממליץ לכם מאוד ללכת לאיש מקצוע. אז זהו, עד כאן על בדיקת הדם TSH ועל הניסיון שלי עם אותה בדיקה. אני מקווה שעזרתי לכם. אני הייתי תומר פאפה. לעוד סרטונים, קטעים מהפודקאסט, פרקים מהפודקאסט ורעיונות, אתם יכולים להירשם לערוץ שלי ולקבל עדכון כשיוצא סרטון חדש. מידע על תוכניות הליווי שלי ועדויות מלקוחות אחרים שהזנו את עצמם והשתלטו על המחלה, במקום שהמחלה תנהל אותם, נמצאים כאן בסרטון, בתיאור למטה ביוטיוב, או מי שבאתר יכול לראות בעמוד הראשי. לקביעת שיחת ייעוץ, מלאו את הטופס המופיע באתר ואחזור אליכם בהקדם. אז זהו להיום, תודה שהייתם איתי, מקווה שהסרטון הזה עזר לכם, ונתראה בסרטון הבא. ועד אז שנהיה בריאים ומאוזנים.